ברוכים הבאים לעוד סרטון של גייב מיינקראפט. כאן איתי והיום אני משחק באקינטור. זה משחק כזה שאתה יכול לשאול, שהוא מישהו כזה ג'יני כזה שואל אותך שאלות, אתה עונה לו והוא מזהה על מי אתה חושב. אז בוא ננסה את הערוץ שלנו. אני חושב שזה יהיה לו קצת קשה, אבל כי אנחנו ערוץ עם כמה אנשים, אז אולי שאלות ספציפיות על אנשים מסוימים אני לא אעשה. בוא ננסה לעשות רק עליי אולי. כן, טוב, נראה. טוב, האם הדמות שלך היא נקבה? אני לא נקבה. לא. האם הדמות שלך היא ישראלית? כן, אני ישראלית. מופיעה בטלוויזיה? לא. מפורסם? כנראה. יוטיובר? כן. יש לו קרחת? לא. חובש לרוב כובע? לא. שפת האם של הדמות שלך היא ספרדית? לא. יש שיער ג'ינג'י? לא. יש לי משקפיים? כן. האם אני נער? כן. אני מעלה סרטונים ביוטיוב? כן. אני תלמיד תיכון? לא. יש לי דמות ילדים? לא. אני משחק תפקידים קומיים לעיתים קרובות? לא. יש לי משקפיים? כן. אני משחק במיינקראפט? כן. אני בגילי... עשיתי פה שאני בן 20 כדי שזה לא יחסום כל מיני אפשרויות, אז אני עכשיו אגיד שלא. אני אומר לך שאתה שיחקה בסרט ומבוסס על משחק וידאו? לא. גר בארץ שלך? כן. אני אירי? לא. אני מהיצורים של אחמד וסלים? לא. התפרסמתי במחזמר? לא. אני עדיין עובד? אני לא יודע אם זה אומר שאני עדיין מעלה סרטונים ביוטיוב או שיש לי עבודה? אני אעשה כנראה. יש לי אור לבן? לא. לורד קווין? לא. להמשיך? כן. האם נפגשת עם הדמות? בוא נגיד שלא. כאילו, אני עצמי, אבל בתור בן אדם מבחוץ, כאילו, אז אני לא ממש פגשתי את עצמי. כן, האם אני ממש חברה משקפיים? כן. האם יש לי שיער שחור? כן. האם אני מגיע מעל גיל 18? לא. האם יש לי כלב? לא. אני גמד? כנראה. משחקתי בסרט מלחמה? לא. אמרתי שלום לדמות שלי? לא. אני זמר? זמרת? לא. אני בבית ספר? כן. יש לי ערוץ משלי ביוטיוב? כן. אני פונה ממחד ילדים? כנראה. יש לי חשקונים? לא. אני לבן? לא. יש לי אח אחות? כאילו לי כן, אני עושה, אני לא יודע, כי אף פעם לא אמרתי את זה. אני ילד או ילדה. אמרנו נער או נערה, אבל אני אעשה כנראה. שחקן משחקי וידאו מקצועי, אפשר לקרוא לזה? מי משחק וידאו? לא. לקוחה מהאינטרנט? כן. יש לי שפם? לא. אוקיי, השלמתי את המטרה של החיים שלי. אני מופיע באקינטור. מישהו אי פעם שיחק בשם הזה שלנו, ושם אותנו באקינטור. וזהו, זה אדיר. למרות שהוא ניחש בהתחלה את הלורד קווין, וזה לא היה לורד קווין, אבל שיהיה, אנחנו רק אינטו, והוא זיהה, וזה נורא נחמד. קישור לאתר הזה יהיה לכם בדסקריפשן של הסרטון. אם תרצו לשחק, אתם יכולים לנחש מה שבא לכם. תגידו לי בתגובות את מי לנסות לנחש בפעם הבאה, אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים על זה. וזהו! תעשו לייק אם אהבתם, דיסלייק אם לא אהבתם, סאבסקרייב אם אתם רוצים עוד עדכונים מאיתנו ונתראה בסרטון הבא של קייב ומיינקראפט. פיס!